אנחנו נמצאים היום באירוע שסוגר את השנה הרביעית של התוכנית אחריות לישראל 2048, והיום אנחנו נמצאים באירוע שמשלב ילדים מכל הארץ, מכל קצות החברה הישראלית, יהודים, ערבים, דתיים, חילונים וחרדים, על המנעד שמתחיל בילדים מחוננים ומצטיינים, עבור בילדים נורמטיביים, כיתות מבא ואתגר וילדי קידום נוער, כולם ביחד סביב מיזמים ותשוקה אמיתית לשפר את החברה הישראלית בדרך למדינה טובה יותר, מוצלחת יותר בשנת המאה 2048. הרעיון שלנו הוא בעצם מרכז למידה. בעצם הבעיה שאנחנו עוסקים בה זה הברזיות ברמת גן. אנחנו בעצם פיתחנו פרויקט איש שכחת ילד ברכב. אנחנו גילינו בעיה. יש הרבה אנשים משועממים בתחנות האוטובוס בהרצליה. יש לנו גם עוד בעיה. הרבה אנשים לא מכירים מקומות חשובים או אנשים חשובים שקשורים להרצליה. אז מצאנו פתרון אחד לשני הדברים. בתחנות האוטובוס אנחנו נשים פוסטרים המסבירים על אנשים ומקומות בהרצליה. המיזם שלנו באר שבע להפוך אותה לעיר יותר אולימפית וספורטיבית. השכונה שלנו מאוד מרוחקת ממקומות בילוי. כשאנחנו יוצאים ביום שישי לשכונות, לגנים הציבוריים, נותנים לנו דוחות, מזמינים משטרה על הרעש שאנחנו עושים, ואנחנו רוצים להגיע למקומות הבילוי שאנחנו רוצים. בצורה שהיא יעילה ובלי לבזבז הרבה כסף על מוניות. אנחנו גילינו בעצם שבצהרוני ובקייטנות יש הרבה אוכל שנזרק מדי יום כי הוא לא בשימוש. בנוסף, בעיר שלנו ובכלל יש הרבה אנשים שיש להם אי ביטחון תזונתי, שזה אומר שהם פותחים את היום והם לא יודעים בוודאות שתהיה להם ארוחת צהריים או ארוחה חמה אחרת. אנחנו רצינו לארגן שאטלים שיאספו את האוכל מהצהרוני ומהקייטנות, האוכל שלא נגעו בו, ובעצם יעשו תחנה קבועה בעיר שאליה כל האנשים שאין להם ביטחון תזונתי יוכלו להגיע לשם אני מגיע ולשם אני מקבל ארוחה. אנחנו מהרצליה וחסרות כמויות רציניות של חניות אופניים. זה פיתוח אפליקציה שאנחנו עושים לבני נוער, אוקיי? של לחפש עבודה כביכול באזור הצפון. פה יש לנו פרויקט שהוא פארק כושר לאנשים בעלי צרכים מיוחדים. בעצם מה שאנחנו עובדים עליו זה רמזומן, רמזור עם טיימר, שבעצם הטיימר מורה על מספר השניות ברמזור בין חילוף הצבעים. עברנו תהליך, היינו בעיריית רעננה, ששם בעצם יש צומת עם רמזור כזה. שמענו על המערך של הרמזור, על עלויות, היינו בעיריית באר שבע. ראינו איך הרמזור יכול להשתלב בעיר, בצמתים. היינו בחברת IPI, ששם מייצרים את הרמזורים האלה. היינו בפגישה עם ראש העיר. אני מאוד שמח להיות פה בכנס השנתי המסכם של אחריות אזורית. האגף שלנו מפעיל את התוכנית יחד עם אחריות ישראל 2048 כבר 4 שנים, ולמעשה למעלה מ-30 קבוצות פעלו השנה במסגרת אחריות אזורית בתוכניות ובמסגרות של האגף, ועוד עשרות קבוצות אחרות דרך הפעילות של ירון בבתי ספר אחרים, במרכזי קידום נוער ועוד. התרגשתי לשמוע מורים ותלמידים אומרים, בואו נסתובב, נקבל רעיונות לשנה הבאה. הסרטון שאתם רואים מאחוריי הוא סרטון שפרסמה החברה לתיירות עירונית בהרצליה לפני כמה שנים, שקורא לתיירים לבוא ולבקר בהרצליה. חצי מהסרטון הזה אנחנו נראה בו רק את הים ואת חוף הים. המסקנה המתבקשת, אין הרצליה בלי חוף הים. אז הבעיה שהגענו אליה במזכרת פרויקט אחריות אזורית 2048 היא שקו החוף בהרצליה נעלם. תוכנית הפעולה שאנחנו מציעים מורכבת משלושה שלבים עיקריים. השלב הראשון הוא הסתרה או הקטנה של שוברי הגלים שבנוסף מזהמים מאוד את חופי אקדיה. השלב השני הוא הגדלה פי 10 של כמות החול המועברת במסעיות. השלב השלישי הוא בניית מערכת צינורות שתסיע את החול מדרום למרינה אל החופים הצפוניים, בעצם להתחמק מהמכשול הזה של המרינה. חשוב לציין שמבקר המדינה הכריז על הפתרון הזה כפתרון הכי אפקטיבי לבעיית החול, וגם שהוא מיושם באוסטרליה כבר 30 שנה, הייתה להם בעיה דומה. אנחנו פועלים למען העלאת המודעות ונעזור לעירייה בתחומי המחקר. שלום קהל מדהים, מקווים שהיה בוקר נעים. אני שיר שחר, נציגת תלמידי תוכנית אמירים מכיתה ח' בחטיבת הביניים פסגות שביהוד מאונשון, משתתפת כמוכם בתוכנית אחריות אזורית ישראל 2048. כאשר קיבלנו משימה לעבוד על פרויקט, גילינו בעיה. נוער אב זקוק לעזרה. ילדים עם ציונים לא מצטיינים שפשוט נופלים בין הכיסאות. אז חשבנו על משאב
שיעזור לכולם מכל הבחינות. חברתית, לימודית וכלכלית. משהו שיעזור לבנות. והמסקנה הייתה ברורה. נוער עוזר לנוער. תמורה בעד תמורה. ולבסוף, הקמנו את קסם, קהילה סולידרית מעורבת. תלמידים מלמדים תלמידים. אז אני עדי לוסטיג, ואני ילדה של ים. תמיד אהבתי את הים. יום אחד הגעתי לחוף. ראיתי שהחוף האהוב עליי, חוף פלמחים שעליו גדלתי, ושאני הכי אוהבת בעולם, שהוא הבית השני שלי, פתאום היה סגור. אני ואחותי הדפסנו בסוף שבוע שגיליתנו, הדפסנו פליירים במדפסת, הלכנו וחילקנו אותם, ביקשנו מאנשים להגיע להפגנה ביום ראשון לחוף. יום ראשון העמסתי את האוטו באוהל, בגזייה, במזרון, בכל מה שיכולתי להעמיס, ונסענו לחוף. ואני לא הבנתי איך כולם אומרים לי שאין מה לעשות, שיש כל כך הרבה מה לעשות, שיש לנו כל כך הרבה מה להפסיד, שעוד לא ניסינו לעשות בכלל. ואמרתי שאנחנו, אולי אנחנו נראים כמו אזרחים קטנים, אבל ברגע שאנחנו מחליטים ואנחנו מתאגדים ביחד ויודעים מה המטרה שלנו, אנחנו אזרח אחד ענק, ומי יכול לעצור אותנו בכלל? הייתי ילדה בת 17, שראתה את החוק שלה נלקח למול העיניים, ולא הייתי מוכנה לוותר. אני מאוד סקרן לשמוע איך אתם מרגישים מבחינת הבנה מה זה אחריות, מה זה טוב משותף, אחרי שאתם שנה או שנתיים, ויש כאלה שכבר 3 שנים בפרויקט. בעצם מתי שנותנים לנו את האחריות הזאת של באמת לבנות משהו לעיר שלנו, אז אנחנו, קודם כל אנחנו מתבגרים לתוך זה, ואנחנו מבינים שמוטלת עלינו עבודה, ומהעבודה הזאת במהלך השנה הבנו איך באמת אנחנו יכולים לעזור לעיר, ואיך אנחנו יכולים לקדם אותה, ובגללנו היא יכולה להפוך ליותר טובה, ולפי דעתי בכך הטוב המשותף של עצמנו עובר לסביבה, ואנחנו מראים ומוכחים לכך שאנחנו באמת עם כמה שהעיר שלנו טובה בעינינו, אנחנו יכולים לעשות אותה יותר. אז לדעתי אחריות זה בעצם להיות ערני למה שקורה סביבי, ובעצם לשים לב אם אני מטפל, לראות שהכל מתפקד, ושנגיד אם אני רואה איזה בעיה אז לפתור אותה ולא לתת לה לעבור לי ליד העין. זה נתן בעצם לראות באופן קצת יותר מקיף את כל הדברים, ולא רק את מה שקשור אלינו. בעצם אני חושב שלמדנו מהפרויקט הזה סוג של אחריות חינם, כי אנחנו לקחנו רעיון שנראה לנו חשוב, שלדעתנו יעזור לתושבים או למדינה, ואנחנו עבדנו בשבילו, לקחנו אחריות על עצמנו בשביל לעזור לאחרים. והמטרה בעצם של המהלך כולו זה שאתם, המשתתפים, תתלו את עתידכם בידיכם ותנו את ישראל הטובה יותר, הנכונה יותר, הצודקת יותר, המשגשגת יותר, לקראת הגעתה לשנת המאה.